אני מגיעה לבית הספר על מדים, ואני פוגשת כל בוקר באולפן קבוצה של עולים. אני מלמדת אותם ממש עברית, יש עולים שהם ממש חדשים, וזה ממש להתחיל א', ב', מילים בסיסיות. חזיר, איך עושה חזיר? שפה זה באמת המרכיב הכי מרכזי של התרבות, אז אני מנסה כמה שיותר להנחיל להם את השפה. המטרה שלי זה שהם יגיעו לכיתה ויעיזו לדבר, יעיזו לפתוח את הפה. לא רק יבינו וישבו, אלא באמת הצעד הבא זה להתחיל לדבר בכיתה. כששומעים שיר והוא נשמע לך מוכר, אתה יודע שאתה במקום הנכון. אתה מבין שאתה במקום שאתה מכיר, יודע את המנהגים, מכיר את התרבות. הרי שפה זה בעצם תרבות. חיל החינוך הוא מאוד ייחודי למדינת ישראל, הוא מראה שהצבא שלנו הומניטרי, הוא לא רק עוסק בלחימה, ושמאוד מאוד חשוב לו, באמת, הוא שם את זה בין המטרות העליונות של הצבא, זה גם לדאוג לחינוך ולביטחון של האזרחים, וזה חלק מהחובה שלנו כמדינה, לעזור לאזרחים שלה מכל הבחינות. השתתפתי במבצע שובו אחים השנה, מבצע להשבת שלושת בנים שנעדרו וחזרתם הביתה. אני השתתפתי במבצע צוק איתן,